המדינה מנסה להעביר את תושבי הכפר הלא מוכר וואדי אל נעם לסגב שלום, עד כה ללא הצלחה. עכשיו עם התוכנית להסדרת הבדואים בנגב, נראה שהעתקת היישוב קרובה יותר מתמיד, כשהשלב הראשון הוא העתקת בית הספר. אחמד אבו סואס ליווה את המתנגדים לפינוי בשיטת הסלאמי. שנים רבות שתושבי הכפר הלא מוכר וואדי אל נעם מנהלים מלחמת הישרדות מול המדינה. המדינה רוצה בכל זאת להעתיק אותם, להעביר אותם ממקומות מגורים שלהם, בלי להתחשב בדרישה שלהם להכרה בכפר וואדי אל-נעם. בעקבות החלטת הרשות להסדרת ההתיישבות הבדואים להעתיק בסוף שנת הלימודים הנוכחית את בית הספר הזה לאזור שגב שלום, הם מחליטים להחריב את המאבק. הם לוקחים את הבית ספר, זורקים אותו לעוד איזה 4-5 קילומטר מפה, ועוד עוני מחדש, ועוד סבל מחדש לילדים שלנו, כמו סבנו שהיינו ילדים. לא לשחק בגורל הילדים, זכותנו ללמוד, זכות התלמידים שלנו, הילדים שלנו ללמוד בבית ספר הכי קרוב למגורים. התושבים טוענים שמשרד הפנים והרשויות מנסים לעשות להם בית ספר, ולגרום להם לעזוב את המקום בעל כורחם. לתפוס את הילדים ולשלח אותם שם, זה כאילו אומר לך, גם אתה תיקח את עצמך ואת הילדים שלך ותעוף מהמקום הזה. לא צריכו להעביר אותנו, אז באו לילדים, يعني, לתפוס את האנשים, אתה יודע מאיפה, בשביל שכולם יבואו אחריהם. לפני כחודשיים היה ניסיון נוסף. תנועת רגבים שעתרה לבגץ הצביעה על הסכנה הבריאותית החמורה הנשקפת לאלפי תלמידים בשל קרבתו של בית הספר לרמת חובב. לא רחוק מרמת חובב, המדינה דאגה להקים עיר הבהדים, העיר הצבאית, עיר הבהדים, אז אין שום סכנה מרמת חובב. אנחנו נשאר בו בכל מחיר, נשאר באותו מחיר, באותו מקום. אולי חלק מהאנשים יוותרו על הלימודים של הילדים שלהם ולא יעברו. מלחמת ההתשה נמשכת גם היום. הבוקר בזמן שהממשלה מתכנסת לאשר את התיקונים במתווה ברבר, עולים עשרות תושבים מהכפר לירושלים כדי למחות נגד יישום התוכנית ומבטיחים להמשיך במאבק. בשום פנים ואופן לא נסכים. תהיה שביתה, יהיו הפגנות, יהיו הכל. בעניין הזה מצטרף אליי אלי ארמון, יושב ראש עמותת האדריכלים בדרום לשעבר מהנדס העיר באר שבע ומי שתכנן שכונות בדואיות רבות בנגב. ערב טוב לך אלי. ערב טוב מורן. המדינה התכנסה היום לדון בתיקונים ליישום התוכנית להסדרת ההתיישבות של הבדואים בנגב, שזה במילים פשוטות לכנס אותם ליישובים מסודרים כמו רהט למשל. אבל הבדואים כמו שראינו מפגינים, מוחים היום, הם מצידם דורשים להסדיר את ההתיישבות שלהם איפה שהם חיים. לדעתי אני חושב שכל מה שיקרה בהנצחת המצב הקיים יהיה לרעת הבדואים בעצמם. למה? ההתיישבות הספורדית שנעשית במרחב הנגב לא מאפשר מתן שירות הולם וראוי ליישובים הבדואים. היכולת לספק כביש, מים, ביוב לכל אחד מהיישובים האלו הוא פיזור תשתיתי נרחב, מחייב משאבים גדולים ולא ניתן ליישם אותם. בוא נדבר באמת מבחינה אדריכלית, תקציבית, איפה הבעיה? הבעיה היא רב שכבתית. בפעם הראשונה הפן התשתיתי שכמובן יש לו השלכות כלכליות. הפן השני הוא פן טכנוני. המדינה צריכה להעביר תשתיות לאומיות כמו קווי גז, שטחי אש, לשמר שטחי אש, לסדר פארקים ציבוריים, לדאוג לשטחים הציבוריים הפתוחים. וכמובן, כלל הציבור, כולל הבדואים, ייפגעו במידה וכל אחד יעשה כרצונו. אז זו שאלה של כסף? זה לא רק שאלה של כסף, זה גם שאלה של בריאות. לשבת ליד מובל מים שבמצב של שיטפון יכול לגרוף אנשים ולגרום לנזק, אין כספי ואין בחיי אדם, לשבת ליד, להתיישב ליד קווי חשמל שעלולים לגרום לאנשים מחלות, הדברים האלו מחייבים משנה זהירות ומצריכים אותנו לחלקל את צעדינו ולהתיישב בצורה נכונה בכל המרחב הפתוח. מה שאתה אומר נכון בעצם לגבי כל היישובים, חלקם, היישובים לא מוכרים כמובן, חלקם? זה מחייב בדיקה. אני יכול לומר שאנחנו אפילו משרדנו נבחר כצוות לבחון את הנושא הזה ולראות כיצד אפשר לנהל הן
את המשאב הקרקעי המצומצם שיש למדינת ישראל מחד, והן את דרישות הבדואים מאידך. לא ייתכן שאנחנו נלך רק בדרך זו או דרך אחרת, צריך כאן למצוא פתרון נכון, מושכל ונבון לפתרון הבעיה, תוך התחשבות במסורת הבדואית, בתא המשפחתי ובצרכים של המדינה כולה. אלי ארמון, יושב ראש עמותת האדריכלים בדרום, אני מאוד מודה לך. תודה רבה גם לך.